בכל יום שעובר, טורקיה מטפטפת פרטים נוספים על 15 האנשים שגויסו לטענת הטורקים למוסד הישראלי ונעצרו לפני כשבוע וחצי. One of the spies of Mossad gave further details on how he was recruited and elaborated on his experiences in which he made contact with the Mossad. היום פרסמו כלי תקשורת בטורקיה את תמונותיהם וכינויהם של 15 החשודים שנעצרו. בראש הרשת עומד אדם המכונה איזד, ולפי טענות טורקיה הוא שימש קצין מוסד והיה הממונה על הרשת. Mossad wanted to know how Palestinian students got into studying in Turkey, as well as which kind of aids and opportunities the Turkish state was giving to these Palestinian students. 15 הסוכנים פעלו בחמישה תאים שונים, בחמישה מחוזות שונים, ועקבו אחרי סטודנטים טורקים, זרים ופלסטינים. הפרטים שסיפקו כלי התקשורת בטורקיה מתארים את החשודים המרכזיים והתפקידים שלהם. AJA בן 29, שהיה אחראי להעברת הכספים לשאר הסוכנים. RAA בן 46, הסוכן המבוגר ביותר, נחשב מקושר למוסד עוד מתחילת שנות ה-2000. ARA בן 29, שאסף מידע על אזרחים ערבים שגרו בשיכון יוקרתי באיסטנבול. After the interrogation they will be surely sent to the courts for further interrogation as well as for further legal processes in the judiciary. אני מניח שיהיו שם אנשים שיחקרו על לא עבד בכפה. אבל יש איזשהו אירוע כזה או אחר, לא כמו שהטורקים מנסים להציג. חוץ מהדיווחים האלה, גם בטורקיה הרשמית שומרים על שתיקה, וארדואן ובחירי ממשלתו אינם מתייחסים לטענות. אבל בינתיים נהנים מהעילה סביב סוכנות המודיעין הטורקית, שלדבריהם הפילה את המוסד הישראלי.